וואו, את זה פספסתי, צילה? וואי, יש כמעט נפצע, זה שעמד ליד, מנהלית. וואי, זה לגודל וגודל. זה מתרחב לצד של הכביש. סרטתי בדיוק זה קלט. כן? רינים, תאסור להפיק החלטה סרטה. כל המכוניות שם נפלו? כן. רינגו, אחת של מכוניות, או שתיים. שמעתי אנשים צורכים, אני לא יודעת אם אתם נפלו. אני אומרת, יש שם אנשים? כן. כן? אני חושב הראשון היה. לא, כי זה בור, זה נפער ועמוק עמוק בפנים. וואי, תראו, זה מתפרק שם, אתם רואים איך זה מתפרק? וואו. הכחולה. הכסופה גם. הכסופה תכף תיפול. כן. שאלה מה יהיה הסוף. יסיימו אותה, אני אגידי לכל מיני. גם את כל החולים בדיוק. זה נקרא ארן? לא. לא. ארן דומם. ארן דומם, זהו, כל המכוניות, העצים, הזה. תראו איך המכונית הכחולה מחזיקה מעמד, מה נסגר שם? איך שאני אסגור את זה איתי פה?